שלום דניאל. שלום, תודה. דניאל, תשתיק את הדיבורים מהצד, כי אי אפשר להתחיל. אוקיי. טוב, היום, יום חמישי, 3 בפברואר 2022, אנחנו נפגשים בפעם 148 במסגרת קבוצת הלימוד של מפעל דוב סדן באוניברסיטה העברית, שבה אנחנו לומדים שפת יידיש וספרות יידיש מאז מאי 2020. הפגישה הזאת, מספר 148, כמו כל הפגישות האחרות, מוקלטת, והיא תועלה בקרוב ליוטיוב. ואני לא יודע אם אתם זוכרים, אבל אני עוקב אחרי כמות האנשים מכל העולם שנכנסים לפגישות שלנו ביוטיוב המוקלטות, ואני חושב שהגענו להרבה יותר מ3,000 כניסות מכל העולם. ככה שהפגישות האינטראקטיביות שלנו בזמן אמת זוכות גם לצפייה בעולם כולו ברגע שהן מוקלטות ומועברות ליוטיוב. היתרון של הפגישות האינטראקטיביות שלנו בזמן אמת זה שאנחנו יכולים לשוחח בינינו. והיתרון של הפגישות המוקלטות ביוטיוב היא שאלפי אנשים יכולים להתוודות לפגישות שלנו, וגם הם יכולים, במידה ויש להם הסבלנות הראויה, 1.5 שעה כל פעם, יכולים גם הם ללמוד מה שאנחנו עושים. כהרגלי, אני רוצה לידע אתכם על משהו שכבר דיברנו עליו בפעם שעברה, אבל אני ארצה מהר מאוד לחזור לקרוא את הסיפור של חיים גראדה, זיידס וניניקלך. אבל לפני זה, בפעם שעברה הראיתי לכם 2 כרכים בעריכתה הכללית של מאיה ולנטין, מתנועת דרור במדינת ישראל. כרך ראשון על ספרות יידיש שנכתבה בשואה בגטו ורשה על ידי יצחק כצנלסון, והכרך השני מחקר שנעשה במסגרת תנועת דרור על רצח עם בעולם. אני הראיתי לכם את 2 הכרכים, ואני לא זוכר אם אמרתי לכם שמאיה ולנטין שלחה לי אימייל, ובו היא מודיעה שב-28 בפברואר, שיוצא יום שני, ב7 בערב, יש בזום השקה של 2 הכרכים האלה, וידברו על המפעל הזה שעשו בקשר לספרות יידיש ועברית שנכתבה בשואה, ובקשר לרצח עם של עמים אחרים במאה ה-20 ובמאה ה-21. מכיוון שהשקת 2 הכרכים האלה ב-28 בפברואר, ב7 בערב, חופפת במקצת את הפגישה שלנו בזום,
שהרי אנחנו נפגשים ב-28 בפברואר, יום שני, בפגישה אינטראקטיבית מוקלטת מ-6. הרי שאני מציע, אף אחד לא חייב, אני מציע שפגישתנו אז תהיה במקום 1.5 שעה, שעה מ-6 עד 7, ומ-7 כשמתחילה ההשקה של מאיה ולנטין, של שני הכרכים, מי שמעוניין יעבור ביחד איתי להשקה ההיא. מדוע אני מציע את זה? מכיוון שידובר שם על יצחק כצנלסון ועל השיר של העם היהודי ההרוג. בכרך הראשון שפורסם באותה מסגרת, מאיה ולנטין הדפיסה את הטקסט ביידיש ואת התרגום לעברית, וכתבה אחרית דבר על יצחק כצנלסון בצורה מושלמת. היא כותבת שם הערה שהיא מסתמכת על הדוקטורט שלי, שכלל פרקים רבים על יצחק כצנלסון ויצירתו בגטו ורשה. אז אני ביקשתי היום לפני ההקלטה מנתנאל, שלחתי לו את האימייל של מאיה שהודיע לי על זה, וביקשתי ממנו להעביר אליכם את האימייל שלה, ושם היא מסבירה, מי שמעוניין, איך אפשר להירשם להשקה ב-28 בפברואר. אם תהיו מעוניינים, תירשמו. ב-28 בפברואר, אחרי שאנחנו ניפגש במשך שעה, אני אבקש לעבור להשקה של מאיה ולנטין, שתהיה אז בשעה 7, והיא מעודדת, אם אתם תרצו, אם מישהו ירצה, היא תשמח מאוד. אני גם כתבתי לה, שאלתי אותה, היא עוד לא ענתה לי, זה היה היום, כמה עולה לקנות את הכרך הראשון שעוסק במה שאנחנו עוסקים, ואם זה יהיה מחיר סביר, אני ארכוש את זה בשבילכם, בשביל מי שיהיה מעוניין, מאנשי קבוצת הזום שלנו. ויכול מאוד להיות שהשיר של העם היהודי ההרוג של יצחק כצנלסון, נכניס אותו לתוכנית שלנו בהמשך, אולי ביום השואה. האם יש לגבי זה שאלה או קומנטר? שלמה? לא, אין לי שום שאלות. נתנאל? די ברור. אוקיי. יאיר הגיע? לא, יאיר הודיע, הוא אומר לי שהוא הודיע לנתנאל שיש לו איזה עניין, אני לא יודע, אני לא חקרתי. אוקיי, אני לא זכרתי את זה. עוד מישהו יצטרף היום? לא, ורפאל אמר שהוא ממשיך עם השיעור שלו אצל, איך קוראים לה? אצל מרים טריד. מי אמר? רפאל גולדווסר. זאת אומרת, הוא אמר שהוא לא מצטרף. כן. האם ממה שהוא אמר, הבנו שהוא לא יצטרף יותר? הוא יצטרף קבוע בימי שני, ובימי חמישי אני חושב שאחרי היום הוא מסיים עם השיעור הזה, ויעבור אלינו גם בימי חמישי. אוקיי, הבנתי. אבל כן, דניאל כן יצטרף היום. דניאל יצטרף. כן, כן. כן. בסדר, אז דניאל כן. זאת אומרת שאתם עכשיו 3? נכון. אוקיי. אנחנו לא יכולים לעכב את המשך העיונים שלנו, ולכן אנחנו
ניגש ישר להמשך הקריאה בסיפור של גראדה זיידס אונאניקלח. נתנאל, אתה יכול להעלות על המסך, ואם אתה זוכר איפה הפסקנו, נמשיך משם. אני לא זוכר איפה עצרנו. אני חושב שזה היה שורה שלישית. לא, קודם עמוד. אם אומרים שורה ולא יודעים איזה עמוד, זה לא... לא, זה היה העמוד הראשון, זה היה עמוד 9. עמוד 9, שורה שלישית. נדמה לי שזה ככה. לא ייתכן שקראנו רק 3 שורות, קראנו יותר. דניאל, אולי אתה זוכר? יותר, הרבה יותר מ3 שורות, אבל איפה הגענו אני לא יודע בדיוק. אוקיי. נתנאל... אני מנסה להיזכר. אני מבקש תמיד לסמן כשאנחנו מפסיקים, כדי לחסוך זמן בחיפושים. תקרא נתנאל את השורה השלישית, ואני אגיד, אם אני זוכר, האם התקדמנו יותר. לגבי הסימון, לי אין אופציה לסמן, אבל אני יודע שיש קוראי PDF שמאפשרים את זה, אז אם אחד הנוכחים פה יכול להוריד את הקובץ ולקרוא מהקובץ משלו ולסמן בסוף כל קריאה, זה יעזור מאוד. יש דרך, נתנאל, שאתה אולי כן יכול לסמן, כשאתה הופך את השורה שאליה אנחנו מגיעים לאדום, נגיד. אז זה סימון מספיק טוב, כדי אז לי אין אופציה לסמן בקובץ. אוקיי, אז בוא תקרא את השורה השלישית וננסה למצוא את המקום. von die gerunzelte פרמנט. תקרא את השורה הרביעית, אני חושב שהתקדמנו יותר. פרמנקודה. פרמנקודה. אוקיי. הנקודה היא כבר בשורה החמישית. טוב. ihre Strahlen fließen sich בחינם. אוקיי, צריך, רגע. כנראה שזה קדימה מדי. איך מתחילה השורה הרביעית? אין שם תחילת משפט, אז אני אתחיל מתחילת הפסיק הקרוב. אני מניח, כן. מה כתוב? פולמית נטן קנייטשלך שמייכלן ארויס גוטמוטיקה אויגן. זה כבר קראנו, את הגוטמוטיקה אויגן. זה בדיוק מה שאני אומר, כן. כן, גוטמוטיקה אויגן, תמשיך. שמורן sich gegen der Sonne. Der Sonne. כן, וגם את השטרלן פלייסן, זה גם זוכר, אני חושב. לא פלייסן, אלא פליסן. לא, את זה לא פעם. יש שם 2 יודים עם פתח למטה. אוקיי, השורה הרביעית, ואני מנסה לקשר. מה שקראנו בהתחלת הסיפור זיידס אונאניקלח היה תיאור של אותם זקנים שיושבים בבית המדרש, והזקנים, השפיצים של הזקנים שלהם, נוגעים בספרים ישנים הצהובים מיושן, כן? והם יושבים, ואז גראדה עובר לתאר את הקמטים, את הקנייצ'ן, הקמטים בפנים שלהם והעיניים הטובות שלהם, וז'מורן זיך, שהאור שנכנס דרך החלונות, כן, גורם להם להיפתח ולהיסגר, זיך שמורן, כי האור מפריע להם, כן, מול האור. וגם אני זוכר שקראנו על הברד ופרס שלהם, שזה כבר בשורה 6. אני באמצע של שיעור זום, אני אתקשר אליך בעוד... אתה זוכר, פרופסור, שעשינו את זה, או שאני סתם מדמיין? לא, תראה, אנחנו צריכים להתחיל באיזה מקום כדי להתקדם. אוקיי, אז פשוט נתחיל מנקודה בשורה 5, כן? אוקיי.
אוקיי. להקריא? כן, אבל לאט. ואני אתקן אותך אם צריך מבחינת הקריאה. כן. ודאי. אירה, שטרלן, פלייסנזיך, בחינם. רק רגע, האם דניאל מצא את המקום וגם שלמה? שורה 5 אחרי נקודה? המקום, אז זאת אומרת... אם אתם איתי במה שאני מראה לכם בזום, אז אני מסמן את זה עם העכבר. כן, כן. אוקיי. אז תתחיל. אירה שטרלן פלייסנזיך בחינם צשמלצן dem Schnei von die weiße Bird und Pferd. Schnei von die weiße Bird. Ihre Strahlen. Strahlen זה קרני אור. ihre שלה, של השמש. קרני האור של השמש, ihre Strahlen, הקרניים שלה, של השמש, פלייסן זיך. משתדלים. כן? פלייסן זיך, משתדלים, צו צשמלצן, כדי צשמלצן, שלמה, כשאתה רוצה דבר שהוא כפו, להפוך אותו למים. להתיך אותו. איך? להתיך. להתיך. אז קרני האור שלה, של השמש, פלייסנזיך, משתדלים, צוצה שמלצן, להתיך מה? מה יש אחרי צשמלצן? דם שני. דם שני. אין שם פתח. להתיך את השלג. שני זה כמו סנואו באנגלית, משתדלים להתיך את השלג, של מה? דם שני פון? פון די וייסה ברד ופרס. זהו, אז השמש, זה ממש פיוטי. הקרניים של השמש משתדלות להתיך את השלג של הווייסה ברד, של הזקנים הלבנים של הזקנים האלה. ממש פיוט. תמשיך משם. קיצלן, זונשטרלן. סליחה. לא. נתנאל, וו ביידיש זה או, לא או, זה לא עברית. אני אמרתי זונשטרלן. כן, אמרת זונשטרלן, שמעתי. קיצלן זונשטרלן. אז הקרניים האלה, קיצלן מדגדגים, עושים קיטי מדגדגים. זונשטרלן די בינטלך. כן, אז רגע, זונשטרלן, קרני שמש מדגדגים, מה הם מדגדגים? תמשיך. די בינטלך, הור. מדגדגים את ערימות השערות מהזקנים. הבינטל זה אוסף של השערות. אז הם מדגדגים, האור מדגדג את קבוצות השערות בזקנים של הזקנים. הלאה. אין די פרווקסנה נוזלכר. זהו, רגע, לא. אין די פרווקסנה נוזלכר. איזה ערימות שערות, לא של הזקנים, אלא אין בתוך די נוזלכר. האוזניים. הנחיריים, פרווקסנה, זאת אומרת ששם צמחו הרבה שערות. אז אור השמש מדגדג, כן, את ערימות השערות בנחיריים של אותם זקנים. תמשיך, נתנאל. Und in die Euren von die Seides. עד פה. ואותם קרני אור מדגדגים קבוצות שיער, לא רק בנחיריים ששם צמחו שערות,
און אין וגם אינדי, כתוב אוירן? אוירן. וגם באוזניים. קבוצות שיער שגדלו באוזניים, כן, של אותם זקנים. עכשיו, נתנאל, מכיוון שאני קטעתי אותך כל פעם, בוא תקרא עד פה עוד פעם את כל המשפט, בלי שאעצור אותך. קיצלן, זונשטרן, די בינטלך, הור, אין די פרווקסנה, נוזלכר, und in die Euren von die Seides. אוקיי, ובאוזניים של הסבים. עכשיו אני מצפה שתגידו משהו לאור מה שדיברנו על גראדה בפעמים האחרונות. אם לא תגידו, אז אני אגיד. נתנאל, מה אני מצפה לדעתך שתגידו, אחרי שקראת את השורה הזאת? שהוא מצייר לנו תמונה. בדיוק. זה לגמרי ציור, רבותיי. זה גם פואטי, אבל בלי המילים האלה אין לך ציור. זה נטו ציור. שלמה, אתה מסכים? כן, אנחנו רואים פה זקנים מוזנחים ולא מטופלים. לא יודע, אני לא יודע אם באמצע המאה ה-20 זקנים יכלו לרכוש בגרמניה מכשיר, כן, שהוא חותך לך את קבוצות השיער בתוך האוזניים ובתוך הנחיריים. היום יש מכשיר כזה, כן? יכול להיות. לא יכול להיות, לי יש אחד כזה, כן? שביתי שלחה לי, אבל אז תשימו לב לתקופה ההיסטורית, איך יכלו זקנים, כן, לסלק קבוצות שיער בתוך האוזניים ובתוך זה לא מוזנחים, אני לא הייתי אומר שהם מוזנחים, אלא הייתי אומר שזהו ציור על פי התקופה. דניאל, יש לך איזה קשר עם ציור בחיים שלך? בטח. מה זה בטח? תספר. זה המקצוע שלי, אני בכלל בחלוטין, ואני גם מצייר. יופי. אז מה אתה אומר על מה שגראדה מצייר כאן? זה מעניין שהגדרה של ציור בדרך טקסט כזה, שזה כמובן אפשר לדמיין הכל מה שאתה רוצה. נכון. אז להגיד שזה ציור, נכון, אבל זה עוד יותר מעניין שאתה יכול לדמיין, וכמובן כל אחד רואה את זה בצורה אחרת. כן, אבל בהמשך למה שאתה אומר, אני הייתי עוד מוסיף, הוא לא מצייר בקווים גסים, כלליים, הוא הולך לנחיריים, הוא הולך לאוזניים, מקומות מוצנעים, מקומות מוסתרים, שבדרך כלל לא כל אחד מבחין, הוא מגיע לפרטי פרטים של התמונה, שהוא רוצה לצייר על הזקנים האלה, באמצעות המילים. גראדה לא מסתפק בדברים כלליים, וזה כלל בכתיבה שלו שחל על כל תחום שהוא מתאר. גראדה הוא סופר מעמיק, והוא מגיע לתאר דברים שבדרך כלל בספרות יידיש סופרים אחרים לא עושים. וגם זה תכונה מיוחדת שמאפיינת את גראדה. שלמה, המשפט הבא. אני בכל זאת חושב שיש פה איזושהי הזנחה. פרווקסנה, נוזלכר, זה כאילו דבר שצמח לבד, שבלי שליטה, ככה זה נראה לי. זה לא איזה דבר, לא יודע. שלמה, טוב מאוד. טוב שאתה לא מוותר לי, ואתה מעלה את המילה פרווקסנה או פרווקסנה, שגראדה משתמש,
ויש לך קייס, ברגע שאתה אומר פרווקסנה, זאת אומרת שהם גדלו פרא, כן? אז יש לך קייס שיש כאן איזה טעם של הזנחה. יש פה עוד... כן? יש פה עוד... בשורה הקודמת, אנחנו שכחנו מילה אחת, והמילה הייתה בחינם. זאת אומרת, היה שם אירשטרולן פלייסנזיך בחינם. פלייסנזיך בחינם. כן, זאת אומרת... העיניים של השמש משתדלים בחינם, ללא תמורה. זאת אומרת, הם לא מצליחים. זאת אומרת, יש פה שמש שרוצה לעשות משהו, והיא לא מצליחה. הם כל כך מוזנחים. פה אני חולק עליך, אני אגיד לך למה. לא, בסדר, אני... לא, רגע. שלמה, אנחנו דנים פה בגופה של פואטיקה. אז זה לא עניין שאני רוצה שתוותר לי, לא, אני רוצה להגיד משהו. כאשר גרדה אומר שקרני השמש משתדלים בחינם, כן? נדמה לי שהוא מתכוון לזה שבהמשך הזקנים ז'מורן, העיניים שלהם, מכיוון שהאור הוא חזק מדי, אז הקרניים לא יכולים להאיר בכל כוחם, כי הם סוגרים את העיניים. לכן אני לא חושב שזה הזנחה, אלא זה תיאור של המצב, כן? שהאור הוא חזק, והזקנים לעתים לא יכולים אפילו לקרוא וסוגרים את העיניים. אבל בסדר, אתם רואים איך שגרדה פה מגיע לפרטי פרטים שמאלצים אותנו לחשוב מה הוא עושה. שלמה, המשפט הבא. Akkurat, wie die Seides haben die zu kitzeln, die Einklach. אקורט זה כנראה נכון, לא? לא, רגע, רק שנייה. קודם אני רוצה קריאה מדויקת. תקרא עוד פעם את מה שקראת? Akkurat, wie die Seides haben sich zu kitzeln, die Einklach. הלאה, תמשיך עוד קצת. die Einklach. פה יש סימן קריאה, די אייניקלח. אוקיי, אני בסדר, עד לסימן הקריאה. כן. אבל לא הבנתי את מבנה המשפט. תקרא את זה עוד פעם בבקשה. Akkurat, wie die Seides haben lieb zu kitzeln, die Einklach. הום ליב, לא שמעתי את המילה ליב. אז אומר גרדה, השמש, הקרניים, כן, מדגדגים את הזקנים, אקורט, באותה מידה, בדיוק כמו דיזיידס הום ליב, כמו שהזקנים, הסבים, הום ליב, אוהבים לדגדג, את הנכדים. יש פה, גרדה הוא סופר שובב, הוא אומר, הקרניים של השמש מדגדגים את הזקנים, בדיוק כמו שהזקנים אוהבים לדגדג את הנכדים. זאת אומרת, מתייחסים אל הנכדים, כן, באהבה, מקרבים אותם בבית המדרש. עוד מעט נראה למה הם מקרבים אותם. רגע, לא גמרתי, ואז גרדה אחרי איזה פסיק או משהו אומר, די אייניקלח. מה זה שלמה? מה זה הביטוי הזה? זה ביטוי של אהבה. די אייניקלח, כן. נכון. זה ביטוי של אהבה, וזה ביטוי של העברת הפוקוס של התיאור על החשיבות של הנכדים. משפט הבא, שלמה.
כל זמן. אגב, אני גם אולי, אני עדיין לא יודע מה ההמשך, אבל אני רציתי להציע שרובה שמופיע רובה שמופיע בקטע הראשון גם יראה בסצנה הרביעית. כן, למה? למה אתה מתכוון? לא, גם כי הכותרת זה זיידס מאיניקלח, אז אני מבין שגם האיניקלח יתפסו פה הרבה מקום. נכון. אבל תראה איך הוא שם לנו את זה בהתחלה יפה. כן, יפה. אני כבר קראתי את זה מזמן, יש לי הרושם שהרבה מקום יתפסו יותר הזקנים, אבל האיניקלח הם ללא ספק אותו רובה, כמו שאתה אומר, שיראה בסוף, מכיוון שלאור הזקנים, האיניקלח יקבלו משמעות שונה ממה שאפשר לחשוב בהתחלה. אז זה טוב שהערת את עניין הרובה, אבל יש לנו עוד המון זמן עד שנבין איך יורה הרובה הזה של הנכדים. שלמה, המשפט הבא. זמן sie sehnen Kleinigkeit Schrettelach und spielen sich mit dem Seidenes, Berd und Peyes, schuppen ihm aus die stechige herrlich auf der Nose und schleppen ihm beim dem Euren, so lang kann sie noch der Seide rein Norn mit Zucker leckerchen im Nacht zu sagen Abruche. ונוח צוזוגן, רגע, זה לא גרמנית שלמה, זה לא נוח צוזגן, זה נוח צוזוגן אברוכי, עד כאן. אני, כדי להבין את הקטע הזה, צריך לדעת ולקרוא נכון את המילה הראשונה. מה כתוב במילה הראשונה שלמה? כל זמן. איך? כל זמן, זה עברית. כל זמן. אני לא קלטתי כשהתחלת לקרוא. עכשיו אני אבקש ממך, אני רוצה לעזור לך כדי שנתקדם, אבל תקרא עוד פעם את כל הקטע הזה. כל זמן, זי זנן קליינינקה, כל זמן שהם קטנים. מי זה הם? הנכדים. נכון, הלאה. שרטלך, אני לא יודע מה זה. מי יודע מה זה שרטלה? אוקיי. גמדים. כל זמן זה זיינן קלייניקה שרטלך. כל זמן שהנכדים הם גמדים קטנים. זאת אומרת, רבי מדבר כאן על נכדים שהם קטנטנים, אולי בני 3, 4, הלאה. לא, רגע, אחרי הקלייניקה יש פסיק. זאת אומרת, כל זמן שהם קטנים, גמדים. זה שני תארים נפרדים. הלאה. Und spielen sich mit dem Seides, Berd und Peyes, ומשחקים בזקנים והפאות של הסבים. יפה, הלאה. כל זמן שהם קטנים, כן, ואין פה מקום, אומר גרדה במשתמע, ללמד אותם לקרוא או לדבר איתם, אלא כל מה שיש, כי הם קטנים, הם משחקים עם הסבים שלהם. אז הם 3, 4. אז מה קורה כל זמן שהם קטנים? תמשיך, שלמה. שופן עם אויס די שטחיקה הרלך. עד פה. שופן עם אויס די שטחיקה הרלך. תרגם. שופן זה, אני חושב, למשוך. למרות, כן. והם הנכדים מורטים די שטחיקה הרלך. שטחיקה הרלך זה השערות הקטנות.
לא, שטוך, שטכן זה לדקור, את השערות הדוקרות, כל זמן שהנכדים מורטים את השערות הדוקרות אצל הסבים. auf der Nuss של האף, נכון. und schleppen ihm bei die Euren, ומושכים אותו באוזניים. אוקיי, כאן אני צריך את העזרה שלך, שלמה, כי נתנאל לא יוכל לעזור לנו, אולי דניאל. מתי נכדים, לי יש, כמו שאתם יודעים, נכדה בת 6 חודשים, אז אני עוד לא יודע, אבל מתי לדעתך, שלמה, ולך יש ניסיון, בני כמה נכדים שעושים דברים כאלה? אני חושב שכולם עושים את זה, לא לכל... אין להם את האפשרות למשוך לי בשערות של האוזניים, כי אני מורט אותם, אבל בסך הכל הם נטפלים אליי. מתי זה מתחיל, שלמה? פה אנחנו רוצים לקבוע את הגיל של הנכדים. אני חושב שזה מתחיל בגיל 2. אוקיי, זאת אומרת, עדיין גרדה לא מדבר על ילדי חדר, הוא מדבר פה באמת שאותם סבים מביאים כנראה את הנכדים לבית המדרש. תינוקות. מה? תינוקות. כן, והם משחקים עם הסבים האלה. הלאה, עוד משפט, שלמה. זוי לנג, כן זה noch der Seide reinnahren mit der Zuckerleckerl in הזוי לנג, זאת אומרת, הם יכולים במשך... יא שלמה, פה צריך לקשור את זה עם ההתחלה, כל זמן שאותם נכדים קטנים, כן, שהם כנראה באמת 2-3, משחקים עם הסבא, רגע, לא, הריינרן זה... לא, רגע, אתה לא קראת מספיק נכון, תקרא עוד פעם את מה שצריך לתרגם. הזוי לנג, כן זה נוח... לא כתוב כן זה, לא כתוב כן זה, הזוי לנג... כן, זי... לא כתוב כן זה, כן, קוף עינון. וזהו? זהו, כן, זי, זה 2 מילים, כן, קוף עינון, זי, זין יוד יוד. ומה המילה השלישית? זי, זין יוד יוד, נוח. והלאה? דר, דלת עין ריש. הלאה? זיידה. אוקיי, אז עכשיו אני מבין. אז זה ככה, כמו בהתחלה, כל זמן שמשחקים, כן זיידר זיידה, תתרגם. כל זמן שמשחקים עם הסבים. שהסבים יכולים הריינרן. לא כתוב סבים, לא כתוב סבים. כתוב כן זיידר זיידה, בלשון יחיד, יכול הסבא, אחד מהזקנים האלה, יכול, כן. נכון, הריינרן, זאת אומרת לעשות מעשים טיפשיים. לא, הריינרן, זאת אומרת, אני מחפש את המילה בעברית, לרמות אותם. ולגרום להם לעשות משהו שהסבא רוצה. מה הוא רוצה? רגע, הריינרן לא בא מנרישקייט? אבל נרישקייט זה נרישקייט, והריינרן זה פועל אחר. תשמע, הנער זה טיפש. הפועל נרן זה תופול. כן? איך אומרים תופול בעברית? לרמות. הריינרן, עם הפרפיקס, עם הקידומת הריין, זה הופך את הפועל לקצת משהו שונה. הריינרן, זאת אומרת, לפתות אותך שתעשה מה שהסבא רוצה.
אז אומר גראדה, כל זמן שאותם קטנים משחקים עם הסבים, כן? אז יכול אחד הסבים, זי הריינרם, לפתות אותם, כן? מתעצו צוקר לקח עם עוגת לקח. נכון, לפתות אותם עם עוגת לקח, לעשות משהו שהסבא רוצה ושהנכד לא מבין למה הוא צריך לעשות. מה הוא רוצה הסבא לפתות אותו לעשות? עם נוח צוזגן הברוכה. לא, זה לא גרמנית, זה לא נוח צוזגן. נוח צוזוגן. כן, אז הוא הסבא רוצה לפתות את הנכד, נוח צוזגן הברוכה. להגיד ברכה אחרי העוגה. אחרי הסבא, זאת אומרת, זהו תהליך שאני מכיר ואתם מכירים מהמשפחות שלכם, שהסבים, כאשר הילד הוא קטן ועוד תינוק, אז הוא אומר, הנה, יש לך פה עוגה, אבל לפני שאתן לך אותה, אתה תגיד, ברוך אתה השם, אלוהינו מלך העולם, בורא מזונות, והילד צריך לחזור, וככה הוא לומד לברך על כל דבר לפני שהוא אוכל. גראדה כאן מתאר תהליך חינוכי במשפחות היהודיות. בסדר? אתם מקבלים? כן, כן. אוקיי, אוקיי. דניאל, אתה קצת מוכן לקרוא או עדיין אתה מהסס? לא, קשה לי. אוקיי, אני לא מחייב אותך בכלל. בבקשה, נתנאל, המשפט הבא. Aber wenn die einiglich werden mit vor Jahr älter, der Schmecken sei gleich, als dem Seiden darf man nicht flogen. folgen. עד פה. עכשיו יש נקודה פסיק. עכשיו תשמע. אני מדבר איתך כמי שמתחיל ללמוד יידיש. במילה שיש המילה אובר. אתה יודע מה הפירוש? אבל. בדיוק. זאת אומרת, בא גראדה ואומר כל זמן, כן, שהם קטנים, כן, אפשר לפתות אותם. אבל... עכשיו שהם גדולים. נכון. מה היה כתוב ביידיש? תחזור על היידיש, אובר מה? אובר wenn die einiglich werden mit vor Jahr älter, מתי שהנכדים, אני לא יודע מה זה ורן, אבל אני יודע מה זה... ורן זה נעשים, להיעשות. אז מתי שהם נעשים עם יור אלתר זה שנה מבוגרים יותר. הפור זה זוג, נעשים עם איזה זוג שנים, קצת שנים אלתר, יותר גדולים, יותר זקנים, כן? כמו אולבר, או אלתר, כן. Der Schmecken sei gleich. תרגום, der Schmecken sei gleich. אני לא יודע. אוקיי, בתוך הסביבה שלך, שמקן, אתה מכיר את המילה? לא. איך אומרים להריח טבק ביידיש? שמקן טבק. הם מריחים. הילדים הקטנים האלה מריחים, תופסים, כן? הם עכשיו יותר גדולים, כן? אז מה הם מריחים? שמקן זה... כאילו משהו טעים, לא? להריח, לא. בגרמנית זה ככה בכל אופן. רגע, דניאל שאל שאלה ואני עונה לו. אתה צודק, תשמע דניאל, אתה צודק שבתוך משפט, כשאתה אומר, es schmeckt mich, זה טעים, אבל פה מדובר בפועל der schmecken. הם מריחים, הם מגיעים למסקנה,
נתנאל, הלאה, מה הם מריחים? זי גלייך. הם מריחים מיד, גלייך זה ישר. הם מריחים מיד, הקטנים האלה קצת גדלים, ומיד הם מבינים ש... אז דם זיידן דרף מנית פולגן. פולגן. תנסה לתרגם. הם מריחים, אז דם זיידן דרף מנית פולגן. שהזקנים שלהם... שמה? שהזקנים שלהם, כאילו, לא, הסבים שלהם? לא, הסבים? רגע נתנאל, רגע, אל תיכנס לתחום בלי שנעזור לך. פולגן זה פועל לשמוע בקול. דם זיידן דרף מנית פולגן, את הסבא לא צריך לשמוע בקולו, לא צריך לברך, לא צריך לחזור כשהוא מפתה אותך עם עוגיה. הם מריחים, הרי הם גדלים, ויש להם רצון משלהם, והם מסרבים להתפתות. דבר רגיל בחינוך ילדים שהם הופכים למאומתים, איך אומרים? לעומתיים, כן? הם אומרים לא. כן? לא מתחשק להם, כי הם לא מבינים את הסיבה למה יהודי צריך לברך על המזון. שלמה? רגע, יש לי שאלה. כן. מה זה דרף? כאילו הפירוש המילולי של המילה דרף? דרף זה שצריך. מדרפני לא צריך. כן. טוב שאתה שואל, אני מעודד כל אחד מכם, תמיד לשאול מה שלא ברור. כן? אז הם מריחים שאת הסבא לא צריך לשמוע בקולו. שלמה, המשפט הבא. פולגן פולגן זה לשמוע בקולו. המילה פולגן לכולכם אני מסביר, פולגן זה ללכת בעקבות מישהו. כן? זאת אומרת, במקרה הזה, לשמוע בקולו. הלאה. פולגן darf man die Dienst in Stub. תרגום. צריך לשמוע בקולו של דינסט אין שטוב. קולה של העוזרת בבית. קולה של העוזרת בבית. כן, דינסט, אני מכיר את זה, היה לי חבר בשם קליינדינסט, הוא היה גרמני, הוא היה בן של קומר. כן, זה לא, משם לא למדים. דינסט זה עוזרת בית. הלאה. דינסט, כמובן שזה גם שירות בצבא. כן? דינן, הפועל הוא דינן לשרת. ודינסט זה עוזרת. מכאן זה גם בדינן. מכאן זה גם בדינן לשרת מישהו. נכון. תמשיך. תומר, der zet die Schnur, als der schwer fort sich herum. לא פורט, אלא פורט sich herum. Fort sich herum, ihr Misinikel und will das Dachschüttel einreiten. Anton Yarmulke an Arba Kneifussel. Sog die Schnur. כן. הלאה. אם... ברחת. כן, אני חשבתי שהפרופסור אמר, הלאה, התכוון הלאה להמשיך לקרוא, אבל... אם רואה, שנור נדמה לי זה המחותן, נכון? לא, תשמע שלמה, אנחנו עכשיו נלחמים על קריאה נכונה, ולהגיע לנקודה. כן, הלאה. גמרתי קטע, גמרתי עמוד. לא, עמוד זה לא סוף משפט. זה סוף משפט. זה סוף משפט. יש פה נקודה וסוף פסקה. יש נקודה. אוקיי, אז אם יש נקודה, אני מבקש שתקרא מחדש את כל המשפט עד לנקודה.
תומר der Z die Schnur, als der Schwer vor sich herum in Misinikel und will dem Tachschittel reinreiten, Anton Ayarmulke an Arba Kanfussel זוק die Schnur. ואז יש שתי נקודות? נקודה, זה סוף קטע, סוף הפסקה. אוקיי. לפני שהתחלת להגיד את המילה תומר, היה משפט, מה היה המשפט הקודם? Folgen darf man die Dienst in Stub. ואז יש נקודה? כן. אוקיי, אז אנחנו אומרים, גראדה מסיים ואומר, לשמוע בקול לא צריך של הסבא, אלא של העוזרת בבית. ברגע הזה שגראדה אומר את המילים האלה, הוא בצורה, הייתי אומר, גאונית, מכין את הקרקע לעבור ולדון בשלב נוסף בחינוך של הנכדים. זהו משפט מעבר. הוא אמר, הילדים גדלים קצת והם לא רוצים לשמוע בקול הסבים, לשמוע בקול צריך לשמוע בקול המשרתת, נקודה. ואז מתחילה טירדה, מתחיל פרק חדש בעניין חינוך הנכדים, וזה מתחיל במילה תומר. תקרא עוד פעם את המשפט כולו עם תומר, ואז נתרגם. קודם תקרא ביידיש. תומר, der Z die Schnur, als der Schwer vor sich herum ihr Misinikel und will dem Tachschittel reinreiten, Anton Ayarmulke an Arba Kanfussel זאת בשביל. עד פה. עכשיו אני מבקש מנתנאל לשים לב. המילה תומר, שלמה, איך תתרגם אותה? תומר זה אם. אם, או שמה. והמילה הזאת, תשימו לב, דניאל תשים לב, היא מתחילה דיון מסוים, צריך תמיד לחשוב עליה כי היא קובעת את ההמשך. לפני ששלמה ממשיך לתרגם, אני אומר, במשפט ששלמה זה עתה קרא, גראדה מכניס עוד אלמנט בחינוך, מי מדבר שם? גראדה מכניס עוד אלמנט, זה אקו לדברים שלי? אני חושב שכן. אני מצטער. אז גראדה מכניס במשפט שעוד מעט נתרגם, עוד אלמנט בחינוך היהודי המסורתי באמצע המאה ה-20 בווילנה. כן. הדבר הראשון היה שהסבא מנסה להגיד לנכד הקטנצ'יק, תחזור אחריי הברכה על בורא מיני מזונות. עכשיו גראדה מביא עוד דוגמה בחינוך של הנכדים. שלמה, תנסה, תגיד 2-3 מילים ביידיש ותתרגם. תומר, der Z die Schnur, תראו. אם
מחותן. לא, שנור זה זוהי... חוץ, לא? וזה החתן. לא, שנור זוהי ביידיש שנור. אני חלש בענייני מונחי משפחה. שנור זה אשתו של בן האבא של הנכד. איך אומרים בעברית? כלה. איך? כלה. כנראה, כלה. זה, קודם כל זה אישה. אז שמה, או ברגע יש לכם מילון איך מתרגם ארכה ושנור. אני לא רוצה להטות אתכם. לי אין מילון. כאילו, כשאני שמתי את זה בגוגל תרגום, הוא תרגם את זה לחוט בכלל, אז הוא אפילו לא היה קרוב. לא, שנור זה מילה אחרת. שנור מבחינה משפחתית זה לא זה. דניאל, יש לך ארכבי? לא, אין לי פה. אין לך. שלמה, יש לך ארכבי? לא, אני רק רגע, יש לי מילון אונליין, אבל מקודם הוא לא רצה להתחבר לי משום מה. לא, אונליין זה לא טוב. טוב, בסדר. מדובר פה כנראה בקלה, כנראה. ברגע שיהיה לנו מילון אנחנו נחפש. אבל זו מישהי מהקרובים במשפחה. אז שמה רואה, כן, הקלה, תמשיך שלמה. אז דר שוור, שהחותן, שזה בעצם הסבא. נכון. פורט זיך ארום. פורט, לא פורט. אתה לא רואה נקודה בפה? פורט, כן. פורט זיך ארום. פורט זיך ארום. רק רגע, הפועל הוא ארום פורן, ואתם ודאי לא מכירים את המילה הזאת. אז קודם אנחנו הולכים לגרעין של הפועל. זיך פורן, להתעסק. פורט זיך ארום. מתעסק, כן, מתעסק, ניגש, מדבר עם הנכד, הלאה. מזיניקל, ונבילדם. רגע, פור זיכרון מזיניקל, מתעסק עם הילד הכי קטן במשפחה, ומה מנסה להביא אותו לעשות? מנסה ללמד אותו ברכה. לא, תקרא מה שכתוב. Und will das Dachschüttel heranreiten und dann und will das Dachschüttel heranreiten. והחותן רוצה heranreiten, לשכנע במילים את הנכד, לשכנע אותו לעשות מה? תקרא? ללבוש כיפה. ללבוש כיפה. אז הצעדים הראשונים, כן? בסוציאליזציה במשפחה יהודית, קודם אתה מלמד אותו לברך על המזון, והדבר השני, אתה מנסה ללמד אותו לשים כיסוי ראש. הנכד עוד לא מבין למה הוא צריך, אבל ככה זה במשפחות יהודיות במאה ה-20 לפני השואה. כן? וגם ציצית. וגם 4 כנפסל, וללבוש 4 כנפות מתחת לחולצה, כן? מין טלית קטן. מה זה 4 כנפס? זה טלית קטן. עכשיו, אני יכול להעיד שזה בדיוק הדרך איך שאני חונכתי על ידי הסבא שלי. קודם העניין של לתת ברכה על המזון, שנית לשים כיסוי ראש. אני אפילו כשהייתי בן 18 ופרסמו בפעם הראשונה משהו שאני כתבתי ביידיש, אני הצגתי את עצמי ואמרתי
אני, כשהייתי קטן, ידעתי שני דברים, שאני צריך ללבוש משקפיים, כי הייתי קצר רואי, אבל אני חייב לשים כיפה. אוקיי. כמה זמן יש? השעה 7. אוקיי. נתנאל, המשפט הבא. שוור מוצ'ט ניט דוסקינט. רגע, התחלת באמצע, לא? אולי קצת קודם? לא, זה התחלתי מתחילת המשפט. זה ציטוט, זה בתוך גרשיים. זה מה שהשנור אומרת כשהיא אומרת לשוור, כן? לחותן, היא רואה שהוא מנסה לאלץ את הילד הקטן לשים כיפה, אז היא אומרת לו, שוור, כן? היא פונה אליו, לחותן. שוור, מוצ'ט ניט דוסקינט. תתרגם. אני לא יודע מה זה מוצ'ט. מוצ'ן זוהי מילה סלאבית, לענות, לגרום לאיסורים. אל תענה את הילד עם ההכרח לשים כיפה. הלאה. ארטנית זין קיין רב. תרגום. הוא לא רב? ארטנית זין. הוא לא יהיה רב. עכשיו תראו, גראדה עושה פה עבודה פנטסטית כסופר. בהתחלה הוא תיאר את הסבים שמנסים ילדים קטנים ללמד אותם להגיד ברכה על המזונות. אחר כך, הרי הוא לא יכול לכתוב ספר שלם על החינוך היהודי, אז הוא מדלק שלב קדימה ואומר, כשהנכדים האלה הקטנטנים גדלים, הם לומדים, עוד כמה שנים, הם לומדים שלא צריך לשמוע בקול הסבא. ואז גראדה מדלג עוד שלב, והוא אומר, כאשר, כן, החמות, השנור, רואה שבעלה, כן, החותן, מנסה להכריח את הילד הקטן ללבוש כיפה, אז היא אומרת לו, כן, חותן, אל תגרום לאיסורים, אל תענה את הילד, הוא לא יהיה רב. אופה, את זה לא אומרת אישה יהודייה במאה ה-19. כאן אנחנו ביחד עם גראדה, באמצע המאה ה-20, החותן והחותנת הם כבר לא היהודים המסורתיים של המאה ה-19. היא כבר אפילו לא מתאמצת להפוך את הנכד הזה לתלמיד חכם. היא כבר יודעת שבאמצע המאה ה-20 הוא לא יהיה רב. אז מכיוון שהוא לא יהיה רב, למה אתה מענה אותו שילבש כיפה? זוהי גישה חילונית גמורה. גראדה פה לחץ על כפתור בזמן, והציג לנו איזה סוויץ', איזה תפנית בחינוך היהודי שהוא שונה במאה ה-20 לעומת המאה ה-19. במאה ה-19 לא היו אומרים לחותן, אל תענה את הילד. זה היה ברור שצריך ללמד אותו כמה שיותר מהר לשים כיפה. האם מישהו רוצה להגיב על האינטרפרטציה שלי? אני יכול לשאול שאלה על... תמיד, כן. כמה נפוץ היה העניין הזה כבר במאה ה-20, שהיהודי הדתי כבר
פחות נפוץ, עד כדי כך שלא מצפים משום ילד שיהיה רב, ועל כן אין שום סיבה שישים כיפה. שאלה טובה. לפני שאני עונה, כי זו שאלה לא קלה, האם, שלמה, אתה יכול לענות על זה? תחזור בבקשה לשאלה. כמה היה נפוץ התפיסה הזאת, וגם כמה אנשים כבר החזיקו באותה תפיסה שאין שום סיבה שילד צעיר ישים כיפה, משום שהוא לא יהיה רב, משום שזה כבר לא דרכנו או משהו כזה. כמה זה נפוץ? אני יכול לומר לך שהיה מרחק גדול מאוד בין המשטר שקבע סבא שלי לבין המשטר שקבע אבא שלי. סבי היה חסיד מגור על כל משפטיו וחוקותיו, עם כל מלבושיו, עם הכובע ועם השטריימל ועם הכל, ואין לי שום ספק ששום קלה מקלותיו והיו לו, לא הייתה מעיזה להגיד לו שוור מוצניש דר קינד. אין דבר כזה, לא... תשובה נהדרת, שלמה. יופי. לא הייתה. לעומת זאת, בבית של הוריי כבר המשמעת התרופפה במקצת, ובמקצת זה לשון המעטה. שם כבר היה ברור שאני רב גדול לא אהיה, למרות ששלחו אותי למדרשיית נועם. כן, אז... תשובה נהדרת. עכשיו, התשובה שלי, מכיוון שגם שאלת אותי, התשובה שלי היא כזאת, נתנאל. החילון בחברה היהודית כבר התחיל במאה ה-19, ובמאה ה-20 הוא פשט עוד יותר עם התנועות הסוציאליסטיות והאידיאולוגיות בחברה היהודית. והמגזר של היהדות שומרת המצוות והולכת בדרכי היהדות החרדית והמסורתית מהמאה ה-19, הצטמצם קצת, לא הרבה, אבל הצטמצם קצת. יש פה תהליך היסטורי שמתחיל במחצית השנייה של המאה ה-19 לאט לאט, ובמאה ה-20 יש אסלרציה, התהליך גובר. וההגירה, עזיבת מזרח אירופה וההגירה מעבר לים, היא אחד הגורמים החזקים שמאיצים את החילון. סיפרתי לכם פעם... סליחה פרופסור, אני נאלץ לצאת לכמה דקות. אוקיי. אני סיפרתי לכם פעם שסבא שלי, אבא של אבא שלי, שקל בהתחלת המאה ה-20 להגר לארצות הברית. והוא נסע לניו יורק לראות האם להעביר לשם את המשפחה. ברגע שהוא הגיע לניו יורק וראה שיהודים אוכלים חזיר, הוא חזר למזרח אירופה ואמר, לפה אני לא מעביר את המשפחה. אבל חלקים אחרים במשפחה סברו אחרת. ככה שתהליך החילון, אולי פעם מישהו יצטרך לכתוב מחקר איך תהליך החילון מתבצע ובעקבות איזה תהליכים. היו הרבה תהליכים. כן. אני חושב שהתשובה נתנאל של שלמה הייתה, אותו דבר אני יכול להגיד במשפחה שלי. אני גרתי, הרי זכיתי לחיות עם הסבא והסבתא מצד אמי, באותו בית.
כל השנים, עד שעליתי ארצה. סבא שלי היה מהסוג הזה, שלימד אותי לברך על המזון, ושהביא אותי לשים כיפה כשהייתי קטן, ושהלביש אותי ב4 כנפות. אבל אבא שלי, אף על פי שהוא לא בעט ביהדותו, להפך, והביא אותי לבית הכנסת והתפלל, אבל הוא לא הקפיד על הדברים שהסבא שלי היה מקפיד. זאת אומרת, יש פה תהליכים של התרופפות, סגנון החיים המסורתי מדור לדור במאה ה-20, ועל זה צריך היה פעם מישהו שיתאר את זה עם דוקומנטציה ועם הסברים ממוסמכים. אני מסכים שיש תקופה שהרבה אנשים עזבו את הדת, אבל בכל זאת יש כאלה שנשארו בעניין הזה עד היום. אז נכון. היסטורית וסטטיסטית אני מסכים, אבל מבחינתי אני לא חושב שאפשר לעשות מזה כלל. אוקיי, במה שאתה אומר, השתמשת במילים עזבו את הדת. אני כופר בביטוי הזה. למה? מכיוון שבעם היהודי עברו תהליכים, אני לא מדבר על עזיבת הדת, עברו תהליכים של חילון, ואלה תהליכים איטיים. הרבה יהודים לא עזבו את הדת בכלל, אבל אורח החיים המסורתי והחרדי התרופף, וצורת החיים היהודית עברה שינויים רבים, חלק בעם נשאר כחלק חרדי, וחלק אחר נשאר יהודי ולא כפר ביהדותו, אבל אורח חייו השתנה בגלל ההגירות ובגלל ההשכלה ובגלל המודרניזציה, והיום אנחנו עומדים במדינת ישראל ובעולם מול שאלה קיומית חשובה ביותר. מה זה להיות יהודי לכל אחד מאיתנו? כל אחד מאיתנו בשונה מהמאה ה-19. במאה ה-19 אתה קיבלת איך צריך להיות יהודי, לא היית צריך להחליט בעצמך. בימינו כל אחד מאיתנו, בגלל התהליכים שעברו על העם היהודי, כל אחד מאיתנו נדרש להחליט איך הוא יהודי. ומבחינה זאת, הבעיה הקיומית בעם היהודי החריפה מאוד, ובגלל זה החינוך היהודי כיום הוא מאוד חשוב, מכיוון שבלי חינוך יהודי תהיה בעיה גדולה לדורות הבאים לקיים את זהותם כיהודי. ולצערי, החינוך היהודי לא מתקדם, לא מתחדש מספיק, וזוהי אחת הסיבות ששלמה לרמן ואני, כמו שאמרתי לכם לפני שהתחלנו להקליט, אספנו חומר מספיק לספר על הסמינר למורים ליד הקהילה היהודית בבואנוס איירס, שגם הוא וגם אני למדתי שם, ויצאנו משם עם תעודת מורה לבתי ספר יהודיים, והמודל הזה של הסמינר למורים ליד הקהילה היהודית בבואנוס איירס, איפה לשון עברית
ותרבות עברית, בלשון יידיש וספרות יידיש, דרו בכפיפה אחת והשלימו אלה את אלה. ואנחנו נרצה לפרסם בקרוב ספר על המוסד הזה, כמודל רצוי מבחינתנו, שאולי היו מחקים אותו במדינת ישראל. כן. נתנאל, המשפט הבא. Narische Weiber und az nit kein Rav. Darf היידיש kind... רגע. מה היו שתי המילים לפני הסוף של המשפט הקודם? מה? שתי המילים לפני המשפט, בסוף המשפט, ערבת ניט זין קיין רב. כן. אומר השנור, נכון? הוא לא יהיה רב, אז אל תענה אותו. ואז תקרא את ההמשך ביידיש. נרישה וייבר, סימן קריאה. מי אומר את זה? נשים טיפשיות. זוהי שאלה. מי אומר נשים טיפשיות? הסבא מן הסתם. או הסבא, או גרדה, נראה לפי ההמשך. המשפט הבא. Und az nit kein Rav. Darf היידיש kind sich הודבן הגוי? עד פה. ואז מי שאומר נרישה וייבר, נגד השנור הזאת, שאומרת אל תענה את הילד, אז המשפט שקראת אומר, הוא נזניש כאן רב, ואם הוא לא יהיה רב, כן? אז בגלל זה צריך ילד יהודי, זיך הודבן, לגדל אותו כגוי, נורא נחמד. זוהי תגובה, כן? מסורתית, נו, אז אם הוא לא יהיה רב, אז מה? אז אסור ללמד אותו לתת ברכות על המזון ולשים כיפה כשהוא קטן? כן? מי אומר את זה לא ברור, אבל גרדה מכניס פה את הקונטרה. אבל על ידי זה שהוא מכניס את הקונטרה, הוא מלמד אותנו שיש כבר ויכוח. באמצע המאה ה-20, יש כבר ויכוח בחברה היהודית בווילנה. יש אלה שאומרים, תעזוב, תפסיק ללמד את הילד להיות יהודי, כמו במאה ה-19, מאז שהוא קטן. ואז כל נגד זה אומר, אז מה אם הוא לא יהיה רב? לא צריך לחנך אותו כמו תמיד, להיות יהודי וללבוש כיפה ולהגיד ברכה. גרדה מכניס אותנו לאט לאט לרעידת האדמה בעם היהודי, כאשר החילוניות עשתה שמות בחברה היהודית, ובא הבונד ואמר יידיש זה חזות הכל, לא צריך תנ"ך, לא צריך מצוות. משפט הבא, נתנאל. Die Zkenim behalten sich hinter die Ständers, euch die Sohn behalt sich hinter Wolken. עד פה. אני יודע שיש פסיק. Die Zkenim behalten sich hinter die Ständers. הזקנים behalten sich, מסתתרים מאחורי השטנדרס, כאילו הם מתביישים על גל החילון הזה. דיזון בהלט זיך, איפה כתוב? איך כתוב? דיזון בהלט זיך? דיזונט בהלט זיך הינטר הוולקן. כן, והשמש גם היא מתביישת על החילון, ככה זה אני מבין, והיא מסתתרת מאחורי ענן. אני יודע שכבר שאלתי, אבל מה זה הפריפיקס בא? לא, נתנאל, אתה יכול לשאול אותה שאלה 100 פעמים, שהרי כתוב במקורותינו, לא דומה השונה 100 פעמים,
לזה השונה 101. אתה מכיר את ה... כן. זהו. אפשר לשאול 100 פעמים. הבא כפרפיקס זה עשיית פעולה שחלה על כל היחידה שעליה הפעולה חלה. הלטן זה להחזיק. בהלטן להסתיר. כן? להחזיק אבל סמוי מן העין. במסתור. אז גרדה כאילו אומר הזקנים והשמש מסתתרים מרוב בושה לעומת מה שקורה פה, כן? מאבק בין יהדות מסורתית ויהדות חילונית בעקבות המילים של השנור וכל הוויכוח הזה. כן צריך לחנך ילד מקטן ללבוש כיפה ולהגיד ברכה או לא צריך. עוד משפט, נתנאל. Abetriebte für die alte Leid und seine Unmetike מחשוב. אוקיי, אז פה אנחנו גומרים את המשפט, וזה ממשיך מהשמש. ונדיזון בהל זיך אונטר הוולקן, והשמש מסתתרת מאחורי ענן. למה היא מסתתרת? אבטריפטה, עם צער, כן, מלאת צער, כן, על הזקנים, שגם הם הסתתרו. תקרא עוד פעם ביידיש, אבטריפטה. אבטריפטה פר די אלטה לייט. מלאת צער מול מה שקורה לזקנים שגם הם מסתתרים. הלאה, ביידיש. מה זה לייט? לייט זה אנשים. האנשים... כמו לויטה בגרמנית. לייט זה הזקנים. כמו לויטה בגרמנית, נגיד. בדיוק, זה הלויטה. זה על הפרנדיקה לויטה, כן. בדיוק, כן. אונזיירה ומתיקה מחשבוס. זהו, אז השמש מסתתרת כי היא משתתפת בצער של האנשים הזקנים, והמחשבות שלהם ומתיקה, העצובות שלהם. כן? כאילו השמש שומעת את הטענות נגד השנור, נגד אותה אישה שטוענת לא צריך לחנך את הנער מאז שהוא קטן, להגיד ברכות ולחבוש כיפה. עוד משפט. אז דוס אינגסטה אייניקל, ואת בעזרת השם, הלטן באים בר מצווה ורן. פסיק. רגע, הלטן ביי, איך הלטן? בר מצווה ורן. ביי בר מצווה ורן, כן, הלאה. ותמן פר אינדינגן, המלמד פון די היינטיקה, אויף גקלרטה. אויף גקלרטה, כן. זול, mit im Lernen maftir und halten הדורשה. הדורשה, עד פה. תשמעו, גרדה עושה פה טריק ספרותי גאוני לדעתי, כן? אנחנו לא יודעים בדיוק מי מדבר, אבל הוא כבר, עוד מעט נתרגם את המשפט, הוא כבר מתאר את העתיד של אותו נכד, שהוא יהיה עתיד שונה מהנכדים במאה ה-19, שזה יהיה אומנם עתיד עדיין כיהודי, אבל במדרון החלקלק של החילוניות. בוא ננסה. תגיד 2-3 מילים שקראת קודם ונתרגם. אוקיי. אז דוסינגסטה אייניקל, ואת בעזרת השם, הלטן בי בר מצווה ורן. אוקיי. אז אומר גרדה,
אז כאשר דוס יינגסטה אייניקל, כאשר הנכד הכי צעיר, יאנג, אותו נכד שעליו מדברים כל הזמן, כן? כאשר הנכד הכי צעיר, ותהלטן בעיוורן בר מצווה, ותהלטן יחזיק או יהיה בעיוורן לפני שהוא יהיה בר מצווה, כשיהיה ערב והיותו בר מצווה. אז אומר גרדה, איך יחגגו את יהדותו. אז כאשר הנכד הכי צעיר, אותו ילד שעליו מדברים כל הזמן, ותהלטן בעיוורן, כן, יהיה ערב היותו בר מצווה, מה יעשו ההורים שלו? תקרא הלאה. ותמן פר עם דינגן, המלמד פון די הייטיקה, אויף גקלרטה. לא תעזוב. ותמן פר עם דינגן המלמד. הפועל ות זה פועל עזר של זמן עתיד. ותמן דינגן יזכרו בשכר פרעים בשבילו, בשביל הילד הזה שעומד להיות בר מצווה, יזכרו בשבילו מלמד. אדם שילמד אותו להיות בר מצווה. מה הוא ילמד אותו? זה אני יכול להגיד לכם, כפי שקרה לי. גם בשבילי שכרו מלמד שיכין אותי לבר מצווה. אמנם אני גרתי עם הסבא שלי, כן? אבל כבר כשנעשיתי בר מצווה, אף על פי שהייתי הולך כל שבת לבית הכנסת עם האבא שלי, אבל הבר מצווה שלי כבר היה בחלקו בסגנון המודרני. למה סגנון המודרני? כי שכרו בשבילי מורה שיכין אותי לשיר את ההפטרה, מכיוון שעד גיל 13, לא הייתה לי הזדמנות, כן? ואותו מורה, נדמה לי שהוא עוד היום חי בבית אבות בקריית היובל, והוא לימד אותי את מה שקראו ביידיש, את הטרופ, את טעמי המקרא, כן? מרחה, טיפחה, מונחת תחתה ואיך שרים בתורה, לפי הסימנים על האותיות של הפרשה, והוא גם עזר לי, וזה עוד סימן של החילון, אפילו שגרתי עם סבא שומר מצוות, הוא עזר לי, ובעצם נדמה לי שהוא כתב לי את נאום הבר מצווה. היה כבר בתקופתי, כן? אז לא אמרו לי, אתה תחבר נאום בר מצווה, אני לא כל כך יודע האם כל העסק הזה של נאום בר מצווה, הרי זה גרסה חילונית של להגיד דברי תורה בזמן הבר מצווה שלך. כן. כן. רק רגע. השעה 7:29. טוב, אנחנו הגענו עד לפה, אולי נתנאל תרשום לך בצד, בעמוד 10, כן, אני רשום לי. שורה כך וכך מלמעלה. אני רשום. אני רוצה לסכם לפני שנסיים, האם שלמה חזר? עדיין לא. טוב, אבל אנחנו חייבים לסיים, אז אני מסכם למען ההקלטה. קראנו היום
אמנם כמה שורות בודדות, אבל נדמה לי שהוכחנו שגרדה לאט לאט, מה שחשוב לו זה לתאר את התהליך של החילון ההדרגתי בחינוך היהודי של הנכדים באמצע המאה ה-20 בווילנה. הוא עושה את זה בצורה מאוד הדרגתית, אבל זה עיקר כוונתו, עד כמה שאני זוכר את כל הסיפור, כי בשבילו זיידס אונאיניקלך, זהו מסמך היסטורי של המדרון החלקלק במערכת החינוך היהודי המשפחתי, והוא על ידי הסיפור הזה, אנחנו נראה את זה בסוף, מתאר את תהליך החילון בחברה היהודית בווילנה ובכלל במזרח אירופה. ומבחינה זאת, זהו מסמך היסטורי תרבותי שאני לא מכיר אחד דומה בעניין הזה בספרות יידיש. וגם בגלל זה מגיע לו שנתייחס אליו כקלאסיקון הרביעי בספרות יידיש, כי הוא נותן תמונה אנליטית של התהליכים שעברו על החברה היהודית עד ימינו. נתנאל, אפשר לסיים את ההקלטה, אני מודה לכם על ההקשבה ונעלה את זה ליוטיוב, ומי שלא הספיק היום יוכל תמיד לשמוע את ההקלטה של תיאור 148. תודה רבה. תודה רבה. להתראות. דניאל, להתראות.